יא, בן לולו. מה? מה המצב? יואו, כמה שנים. שירי! יואו, פוזיילו. מה המצב? יואו. מה קורה יונתן. שמש? לא השתנה יונתן, אה? וואלה, אתה אוכל טוב בבית, מתרחבים. אשתי מבשלת מים, אשתי מרוקאית. כולנו בטטות, אין לנו סיכוי לעבור את המילואים האלה. די, נו אחי, שטויות, מה? קטן עלינו. מה קטן עלינו? אתה אבא ל6 ילדים. זה שאני אבא ל6 ילדים, וזה שאני איש משפחה, זה מה שהכין אותי לרגע הזה. אתם מבינים? זה מה שאני אומר. כל החיים שלנו הכינו אותנו לרגע הזה. מי אנחנו? אריות. מי? אנחנו! אריות! יאללה! יואו. תמשיכו, אני בא.